הגענו אל רחוב אייבי רוד, הרחוב המפורסם של הביטלס, אייבי רוד פרימינג פרמינג אייבי רוד. כן, מה זה? סתם כנראה כניסה הבית. ימם, אנחנו באייבי רוד, הגענו כמו שזה נראה אל בית כנסת. בית חדש, ניו לונדון סינגוג. מעניינים הוא פעיל. אייבי רוד סטודיו, וכאן נמצאת, כאן נמצא מעבר חצייה מפורסם. יש כאן אייבי רוד שופ. אייבי רוד שופ. איזה מגניב. והנה התמונה המפורסמת של המעבר חצייה. ואייבי רוד. איזה מגניב. השם שעבדתי על ספרי כאן. איזה יופי. That's for fresh 4 year old. Let me show you the adult one. Okay. היסטוריה של אייבי רוד סטודיו. אנחנו הולכים מהסוף להתחלה, אחורה בזמן. והנה אייבי רוד סטודיו. אייבי רוד סטודיו. אייבי רוד סטודיו הוא סטודיו פעיל, ולכן הכניסה אליו היא לא לתיירים. והגענו אל מעבר חצייה המפורסם. אנחנו אמורים
להצטלם לכיוון הזה. אנשים מצטלמים פה, אלוהים.